לפני יצירת הוולד, בת קול מחרזת, בת פלוני לפלוני, איך אדם יכול לדעת מי הפלונית שלו? תשובה, הוא לא יכול לדעת. למה? בגלל סוד הנסירה. מה זה הנסירה? שתי הנשמות היו מאוחדות. שתי הנשמות היו נשמה אחת. והקדוש ברוך הוא ניסר בין שני החלקים. כמו האדם הראשון שהיה זכר ונקבה. והקדוש ברוך הוא חתך לשתיים, ויבן את הצלע, לאו דווקא במובן של סלע בריאות, אלא צלע במובן של צד, כמו משולש שווי צלעות, צד אחד, צד שני, ניסר. למה הוא ניסר? אם שניהם הם אחד, למה לקלקל? למה לחתוך באמצע? תשובה, לתת לאדם בחירה חופשית. בחירה חופשית לבחור בזוג, בן זוג, באופן ישר, מוסרי, אמיתי. אותו דבר, יש סוד הנסירה בין ריבונו של עולם והאדם והעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה צדיקים וטובים והכל. אז למה והנשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש? ויפח באפיו נשמת חיים. אז למה הוא לקח את הנשמה, זרק אותה באדמה? תשובה, שיהיה לאדם בחירה חופשית. ולמה צריך בחירה חופשית? כי מה שאדם עושה מתוך בחירה חופשית שווה לאין ערוך יותר ממה שהוא עושה מתוך כפייה של טבע. ולכן הקדוש ברוך הוא ניסר בין ריבונו של עולם ואדם. וגם הוא ניסר בין שתי הנשמות התאומות. כדי שאדם ישבור את הראש אם היא להתחתן עם זה. אומנם תיאורטית אפשר לשאול נביא, אבל א', אין עכשיו נבואה, ב', גם נביא לא יודע את הכל, אלא מה שהשם אומר לו, אבל יכול להיות לפעמים כן, כמו שמשון, שהתחתן עם דלילה. אומנם הרב המלכות, איסורי ביה, פרק י' ג' אומר עליה לידתך ששמשון התחתן עם גויה, הרי התגיירה. אבל הגיור הזה היו לו קושיות וספקות. כפי שהוכח בסוף. היה אולי כן גיור, לא גיור, ספק. מהשם יצא הדבר. ואנחנו רואים מתוך כל הסיפור של שמשון, איך מהשם יצא הדבר הזה. אבל זה לא בדיוק דבר של אהבה ואחווה ושלום ורעות. זה משהו אחר לגמרי, שונה. זה כיסוי למלחמה נגד הפלישתים. וכן, הקדוש ברוך הוא ניסר בין איש לאישה כדי שזה יהיה פרי הבחירה בבחירה חופשית, וגם כל הנישואין בבחירה חופשית. לא כמו שכותב אפלטון בספרו המשתה, שכולו מוקדש למה זה אהבה בין איש לאשתו. הוא מביא שם הרבה שיטות. הצד השווה שבהם,
שכולן לא שוות כלום. הוא אומר, הוא גם הביא את המושג של נשמות אחיות, וכשהן נפגשות, הן מתחבקות ולא יכולות להיפרד, וככה עומדות מחובקות ומתות מרעב. איזה רומנטי זה. כן, אבל זה לא נכון. מותר לאכול וכו'. אם כן, אנחנו לא יודעים. יתר על כן. סתירה. קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. אז... אבל אם אלה נשמות אחות, אחיות, איך קשה זיווגו של אדם? סתירה. אמרת הגמרא לא קשיא, סוטה דף בית עמוד א', זיווג ראשון, זיווג שני. זיווג ראשון בת פלוני לפלוני, זיווג שני, קשה קריעת ים סוף. מה זה זיווג שני? שאדם לא מתחתן עם בת זוג שלו מן השמיים. למה? כי היא נהרגה בתאונת דרכים. קורה. או להפך, הוא נפל בצבא. קורה. אז מה קורה לצד השני? אז הקדוש ברוך הוא לוקח שתי נשמות, שהצד השני מת, ומסיע אותם יחד. כמו שכתוב, מושיב יחידים ביתה. הוא לוקח שני יחידים, שהם לא מותאמים, הוא מושיב אותם באותו בית. כמו אדם שהולך עם גרב כחולה וגרב ירוקה. אומרים לו, מה זה צריך להיות? נשארה לי אחת כזאת, אחת כזאת. מה אני יכול לעשות? ותדע לך, יש לי עוד זוג זהה כזה בבית. טוב, על כל פנים, זה נקרא זיווג שני. וזה קשה כקריעת ים סוף. כי הם לא תאומות. מהר"ל, מה זה קשור ים סוף? ים סוף זה... הוא להפריד בין הדומים. נישואין זה להדביק בין השונים. הם שונים, והשם מדביק ביניהם. אדם יכול לדעת אם זה זיווג ראשון או זיווג... מוציא אסירים זה התחלת הפסוק. בכושרות. חז"ל אומרים כושרות בכי שירות. קראת ים סוף בכי שירות וגם בכי, כי זה קשה. אחר כך מסתדרים שירות. השם בונה להם בית, כל זה בורא, זה בונה להם בית וכולו, מבואר ברמח"ל, שכחתי איפה. תמיד שואלים אותי איפה זה כתוב. תגידו תודה שאני זוכר. עכשיו אני אגיד מראש, לא יודע איפה זה. זה ברמח"ל. זה קשה, אחר כך שמחים. אבל גם יכול להיות להפך. כשבת פלוני לפלוני, ובכל זאת רבים על שטויות. אז זה סוד הנסירה, שיש בריאה חופשית. אם זה בטוח שמהרגע הראשון מתחבקים, כמו שאמר אפלטון, אז אין בחירה חופשית. כמו הנסירה בין ריבונו של עולם של האדם. אז אגב, זה כתוב בספר אורות על הנסירה בין האדם וריבונו של עולם. איפה? לא זוכר. אז למה יש אדם שהוא כופר ורשע? כי יש בחירה חופשית. כלומר, מה שבת פלוני לפלוני זה סגולי, אחר כך צריך להשקיע. ואם זה זיווג שני, צריך להשקיע עוד יותר. אז זה לא פייר, אדרבה. לפום צערה, אדרבה. להשקיע יותר. איך משקיעים יותר? כולם יודעים. מדברים. לומדים אחד את השני.
כמו שאמר פעם תלמיד לפני 40 שנה, עוד לא נולדתם כשהוא התחתן. הגמרא שואלת, ללמוד תורה או לישא אישה? מה קודם? אמר דרוש, ללמוד אישה או לשיא תורה? נכון, מתחתנים עם התורה ולומדים אישה. הוא צריך ללמוד את אשתו. שתי יחידות, ארבע יחידות, חמש יחידות, בגרות, בי-איי, אם-איי, דוקטורט. בן אדם, זה דבר עמוק. צריך ללמוד אותו. איך לומדים אותו? על ידי דיבור, מדברים יחד, מקשיבים. יש מושג, שיחה יומית. בלילה, לפני שהולכים לישון, מכבים את הטלפון, את העיתורית, את הדלת, את הילדים, מכבים את הכל, ומנתחים אירועי היום. מה שאמרת, מתחילים טוב, באמצע רע, בסוף טוב. מה שאמרת לי הבוקר, מאוד הרחתי, תודה רבה. אבל מה שקרה הצהריים, זה לא היה טוב. איך היית רוצה שזה יהיה? ככה, בוא, נעשה ניסוי. מסיימים, זה דבר טוב. זה נקרא שיחה יומית. קושיה. אל תרבה שיחה עם האישה. ואשתו אמרו, ואתה אומר להרבות שיחה. נשאל על זה החזון איש. ואמר, זה נכון, אל תרבה שיחה עם האישה. חוץ מהשנה הראשונה, שצריך השתדלוס של הסקרבוס על ידי דיבור. מניין לאור שנה ראשונה? נקיה לו ביתו שנה. זה לא שהוא כל היום בבית מהבוקר עד הערב, אבל לא חולה עליהם שנה. צריך השתדלוס של הסקרבוס על ידי דיבור. שנה ראשונה. היה שם אחד בשיעור, אמר, אבל אני כבר שנה שישית. אמר לו חברו, כן, אתה נשאר את הכיתה. הוא עדיין בשנה הראשונה. השריר, השתדלוס של הסקרבוס על ידי דיבור. ולהפך. מסכת סנהדרין, סוף פרק ח', מעשה בבן אדם שנתן עיניו באישה ונתן למות. כל כך הוא מאוהב בה, הוא ימות. אמרו הרופאים, או שהוא בא עליה, או שהוא מת. שאלו הרבנים, אמרו, יש ימות. לא מתרגשים. חזרו לרופאים, אמרו הרופאים, או שיראה אותה ארומה, או שימות. שאלו את הרבנים, שימות. לא מתרגשים. אמרו הרופאים, שידבר אימה מאחורי הגדר. או שימות. שאלו חכמים, שימות. להרגיע אתכם, הוא לא מת. רש"י מזכיר אותו, נתן צוציתא. אחר כך עשה תשובה, נעשה תלמיד רבי עקיבא וכו'. אני מבין, שני הראשונים, אבל מה זה לדבר מאחורי הגדר? זה להסתכנש. בעברית, ותיקה. שיחה אינטימית. אתה מתבקש? לא לדבר שיחה אינטימית מלב ללב עם אשתו של השכן. לדבר לגופו של עניין במקולת, כמה זה עולה, 4 שקלים, אין בעיה. אבל לא שיחה אינטימית, אפילו בגמרא קידושין. דבין, אפילו אסור לומר שלום לאישה שאינו אשתו. באמת זה לא מתר שלום. רשב"א ברכות כ"ד, כל באישה ערווה. וכל באישה ערווה, ואסור לי לומר כמה זה עולה תפוזים. תלוי בניגון. השכנה ממול, שלום, זה בסדר. שלום! זה כל באישה ערווה. תלוי באיזה ניגון אומרים את זה. אם כן, הסקרבוס על ידי דיבור. כן. האם זה השתנה העניין שאתה שם, הנושא של השיחה בין אשת לאישה, כי נראה שם הנושא מאוד פרוץ היום. אז זה מאוד פרוץ. מאוד פרוץ, ושתמכים ב... הוא צודק. דבר שמאוד פרוץ, צריך ללכת לקיצוניות ההפוכה.
רמב״ם ידוע, מידה רעה, קיצוניות הפוכה. מידה רעה בציבור, קיצוניות הפוכה בציבור. הרע חשוב מאוד. קיצוניות הפוכה. ואחר כך זה יתאזן. מאיפה לומדים איסור ניוף? שבע מצוות לנוער. ויצב השם, ויצב, לא עד עבודה זרה. לאמור גילוי עריות. כלומר, גילוי עריות מתחיל מן המילה, נלמד מן המילה לאמור. גילוי עריות בדיבור. גם מסל להיות ישרים בריק י' א', זנות בדיבור. אז כמו שיש גילוי עריות בדיבור, וזנות בדיבור, יש אהבה ואחווה, ושלום ורעות, בדיבור. הדיבור שמחבר בין אנשים, הרבה אהבה ביניהם, מה שאמרנו, שיחה יומית. הפה, זה המצל של ריבונו של עולם, שאי אפשר לתאר. הפה והדיבור. לו, פינו, פינו, מלא שיר הקיים. אנחנו לא יכולים לתאר את החסד הזה שיש בדיבור. שאפשר, גם רש"י, בהמה, נפש חיה, אדם שיש לו דעת ודיבור. ספורנו ואדם נפש חיה, בלי דיבור. אחר כך השם נתן דיבור. כלומר, האדם הקדמון לא היה לו דיבור. אחר כך היה לו דיבור. הומו ספיינס היה לו דיבור. ניאנדרטלי לא היה לו דיבור. אבל בלי שהמוח של הניאנדרטלי, ניאנדרטלי זה בגרמניה, ניאנדרטל זה אשכנזי. היה לו מוח יותר גדול. והומו סאפיינס, הומו סאפיינס, מזרח אתיופי, אפריקה, אתיופי, ספרדי. אבל היה לו דיבור. ובסוף ההומו סאפיינס השתלט על פני כדור הארץ. והניאנדרטלי נעלם. או שהם הרגו אותם, או שהם השתלטו על קורות המחיה ולא נשאר להם כלום. וכמובן, הם לא התחתנו יחד. להתחתן ניאנדרטלי עם הומו סאפיינס זה עוד יותר גרוע מלהתחתן מרוקאי עם טוניסאית. הקיצור, אבל זה לא מדויק, כי הגנים שלנו הם גנים של הומו סאפיינס, אבל יש קצת ניאנדרטלי. כלומר, לדאבוננו, יש שהתחתנו נישואי תערובת חמורים ביותר, וזה הלב כואב, כואב עד היום, איך העיזו לעשות דבר כזה. כן, ההומו סאפיינס הזה רוצה לדבר. הלכה למעשה, זוג שמרגיש שיש להם זוגיות טובה, אז כבר צריכה להבין שלדעת בשיחה עם האישה, או שהם? יש להם זוגיות טובה, אז? זהו, כבר צריך לכתוב מילים בינו לבין אשתו, ש... צריך מה לעשות? לצמצם במילים. כן. לא צריך מילים. פעם ראיתי ספר על נימוסים. הוא אומר, פעם הוא ביקר בקיבוץ, חדר אוכל בקיבוץ, ממלאים שולחנות. שש, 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 שש. הוא רואה אנשים מתיישבים, הוא אומר, אתם לא אומרים שלום אחד לשני? אנחנו אומרים שלום בעיניים. כלומר, שיש אהבה גדולה בין איש לאשתו. לא צריך לדבר. מבינים אחד את השני בלי דיבור. זה לא טלפתיה. בלי דיבור. מבינים אחד את השני. הדיבור מיותר. זה לא חסידות.
אז מה זה קשור? אתה לא רוצה להיות חסיד? אז מה אתה עושה בישיבה? לא, אבל... עצה טובה, הדרכה טובה. ודאי, אין איסור להרבות שיחה עם אשתו, כולם מבינים את זה. אבל זה עצה טובה. אם יש דברת רבה בין איש לאשתו, סימן שזה לא הולך ביניהם. אז הם רבים ומתווכחים ודנים. אם לא, מיד מבינים אחד את השני. כן. במגיע לעניין של כל בישה ערבה, האם כל רובוטים, כמו בווייז, סתם כשאישה עונה לך בווייז, זה עדיין בהגדרת כל בישה ערבה, שזה סתם שטויות? כן, שאלה ידועה. בינה מלאכותית של אישה שרה, נכון? כן. כדין מילה בינה מלאכותית של ציור ערום של אישה. בסדר? אותו דבר. קיצור, זה לא טוב. אבל מה זה קשור לנושא? מה זה יופי זה? זה קשור. על מה דיברנו? אז אנחנו מאחלים לחתן ולכלה שיזכו לבנות בית נאמן בישראל, באהבה, באחווה, בשלום ודיאור, והשתדלוס של ישחברוס על ידי דיבור בשנה הראשונה. החתן יגיד כמה דברי תורה.